שלום לכולם, אנחנו פותרים עכשיו את שפשוף נעים, קובץ שפשוף נעים, ואנחנו עושים כרגע את כל הנושא של חזקות ושורשים. יש כאן על הלוח קצת עקרונות שכבר נתקלנו בהם לאורך התרגול. אנחנו ממשיכים כרגע מתוך שאלה 17, ורק להזכיר מה כבר אמרנו. קודם כל אמרנו שיש לנו את החזקות והשורשים הנפוצים שצריך ללמוד בעל פה. אמרנו שבכל מקרה שבו הבסיס הוא שלילי, אם החזקה זוגית יצא לנו מספר חיובי, ואם החזקה אי-זוגית יצא לנו מספר שלילי. ודיברנו על פעולות שאפשר לעשות עם מעריכים. קודם כל, אם החזקה, אם המעריך הוא שלילי, הוא מינוס, אז אפשר להחליף את הבסיס בהופכי שלו, להיפטר מהמינוס. ראינו גם דרך קיצור במקרה שבו הבסיס הוא שלם, שפשוט מספיק לשים אחד מעל. וראינו שיש כאן בעצם את ארבעת פעולות חשבון. חיבור מעריכים, חיסור מעריכים, כפל מעריכים, חילוק מעריכים. כאשר, חיבור מעריכים זה מה שעושים כשיש כפל בבסיסים זהים. חיסור כשיש חילוק. כפל מעריכים כשיש חזקה של חזקה. ועל חילוק מעריכים, שזה המרה משורש לחזקה, נדבר יותר כשאני אכנס לשורשים תכף. חוץ מזה, הזכרנו שכשיש לנו ביטוי בסוגריים שהוא כולו בחזקה ויש בפנים חילוק, אפשר לשים את החזקה על כל מספר בנפרד. והזכרנו את מספרי הקסם 1 ו-0, מה קורה כשהם בבסיס ומה קורה כשהם במעריך. אם 1 הוא בבסיס, אז תמיד יצא לנו 1, אם 1 במעריך, אז תמיד יצא המספר המקורי. אם 0 במעריך, תמיד יצא לנו 1, ואם 0 בבסיס, אז תמיד יצא לנו 0. עם כל הידע הזה אנחנו ממשיכים לעבר השאלה 17 ואילך. יש לנו כאן כמה זה 3 בריבוע כפול 4 בריבוע. עכשיו נשים לב שכאן אפשר לחשב את זה, כן? 3 בריבוע זה 9, ו-4 בריבוע זה 16. אבל אולי אנחנו היינו מעדיפים להימנע מהחישוב הזה, ואז אפשר לעשות כאן משהו מעניין. בעצם, מה שכאן זהה, זה המעריכים. עד עכשיו ראינו מקרים שבהם הבסיסים היו זהים, ואז דיברנו על חיבור וחיסור של מעריכים. כאן המעריכים עצמם הם מה שזהה. במקרה הזה אנחנו יכולים להשתמש בעיקרון של הסוגריים שדיברנו עליו קודם. אנחנו אמרנו שיש לנו ביטוי בחזקה, למשל אם יש לנו סתם 2 חלקי 3 בריבוע, אז אנחנו יכולנו לחשב כמה זה 2 בריבוע חלקי 3 בריבוע, הכנסנו את החזקה פנימה. אותו עיקרון עובד גם בכפל. אז אם יש לנו למשל כאן 3 כפול 4 בריבוע, זה שווה ל-3 בריבוע כפול 4 בריבוע. אפשר לפתוח את הסוגריים האלה בעצם, ולחסים את החזקה על כל אחד מהם בנפרד. זאת אומרת, גם חזקה על כפל עובד אותו דבר, אפשר להכניס אותה פנימה לתוך הסוגריים. אבל שימו לב שאם ככה, זה אומר שזה גם עובד בכיוון ההפוך. 3 בריבוע כפול 4 בריבוע, זה בעצם 3 כפול 4 בריבוע. זאת אומרת, יכול להיות שיהיה לנו יותר נוח מבחינה חישובית, וזה באמת פשוט תלוי במספרים שקיבלנו, דווקא לא לפתוח את הסוגריים, לא לחשב כמה זה 3 בריבוע כפול 4 בריבוע, אלא להפך, לקבץ אותם. אז יש לנו כאן את אותו מעריך, נחשב את הביטוי בלעדיו, ואז נעלה את הכל בחזקה. אז לפי העיקרון שאמרנו עכשיו, כמה זה 3 בריבוע כפול 4 בריבוע, נציא את החזקה כגורם משותף, יהיה לנו 3 כפול 4 וחזקת 2. 3 כפול 4 זה 12, אז יש לנו כאן 12 בריבוע, וזה מהחזקות הנפוצות שלנו, אמרנו את זה קודם, 12 בריבוע זה 144, וזו היא התשובה. 18, אותו סיפור. הבסיסים כאן שונים, אבל המעריכים כאן זהים, ויש כאן כפל, אז אפשר לקבץ את זה, אפשר לחשב כמה זה 3 כפול מינוס 1, וכל זה בחזקת 3. 3 כפול מינוס 1 זה מינוס 3, ומינוס 3 בחזקת 3, כמה זה יצא לנו? אמרנו שכשהבסיס שלילי, אם החזקה אי-זוגית, כמו פה, יצא לנו מספר שלילי בסוף הזה. יצא לנו כאן מינוס, של מה? של 3 בשלישית, זה יהיה המספר עצמו. 3 בשלישית זה מהחזקות הנפוצות שלנו, וזה שווה ל-27. אפשר כמובן לחשב, מינוס 3 כפול מינוס 3 כפול מינוס 3, אבל אנחנו כמובן נרצה לחסוך לתנו את החישוב הזה בבחינה. אותו עקרון בדיוק קורה לנו בשאלות 19, רק הפעם עם חילוק, כמו שראינו קודם. אז אם עד עכשיו אמרנו שאפשר בעצם לתת, לפתוח סוגריים ולהצמיד לכל אחד מהמספרים האלה את החזקה 2, כאן אנחנו עושים את הפעולה ההפוכה, נרשום את המספרים האלה בלי החזקת 2, 32 חלקי 4, ומחוץ לסוגריים נרשום את החזקה 2, כמו מין גורם משותף כזה, חזקה משותפת. 32 חלקי 4 זה נוח לחילוק, זה פשוט שווה ל-8, אז בעצם אנחנו מחשבים כמה זה 8 בריבוע, והתשובה היא 64. זה כמובן הרבה הרבה יותר נוח מאשר לחשב כמה זה 32 בריבוע, ולחלק את כל זה ב-4 בריבוע, אז הצלחנו ממש לחשוך, לפשט את הביטוי הזה בצורה מאוד מאוד נוחה, ולחסוך לעצמנו הרבה הרבה חישובים. 20, אותו הסיפור. אנחנו רואים שהחזקות כאן הן זהות. במקום לחשב בנפרד כמה זה 6 בחזקת מינוס 3 ו-2 בחזקת מינוס 3, היות שמעריכים זהים, כל מה שצריך לעשות זה לשים אותם מחוץ לסוגריים. 6 חלקי 2 בחזקת מינוס 3. 6 חלקי 2 זה 3, יצא לנו כאן 3 בחזקת מינוס 3, ועכשיו אפשר לחשב את זה.
אמרנו שכשיש לנו מינוס במעריך, אם הבסיס שלם, מספיק לשים אחד מעליו ולהיפטר מהמינוס. אז אנחנו פשוט הולכים לשים אחד מעל הביטוי, 3 בחזקת 3, בלי מינוס. וזה מה שיצא לנו כאן. עכשיו, כמה זה 3 בחזקת 3? יש לנו חזקות נפוצות, 3 בחזקת 3 זה 27, וזו יהיה תשובה.